הרצל עבורי הוא בעיקר אדם שלא פחד מרעיונות גדולים מאוד, ובניגוד לסביבה שלו הוא גם חשב שזה אפשרי. הלא לפחד הזה אנחנו קיבלנו במשפחה. אני לקחתי את זה למקומות שבהם אני מסתובב כעיתונאי, אבל מה שיותר מעניין זה סבא שלי, יוחנן קושניר, שברח מברית המועצות כדי לבנות את הארץ. היה לו משפט כזה ברוסית, גלזה ביצה ארוכי דיאליות, שזה אומר, העיניים אולי מפחדות, אבל הידיים עושות. כלומר, כל מה שנראה נורא מפחיד, תתחיל לעשות אותו, ויהיה בסדר. ושהוא החליט, בגיל 19, שהוא עוזב את ברית המועצות כדי להגיע למדבר הזה, לנתת סלעים ולסלול כבישים, אבא שלו חשב שהוא השתגע, וסבא יוחנן הסביר לו, אבא, אף מדינה לא צמחה בלי עמל ויזע. הגויים ידעו את הסוד, ואילו אנחנו שמחנו על ניסים ויצאנו עירומים. כעת באה הזדמנות אחת ויחידה, הציונות הגואלת כנגד התנבנותנו. עלינו להירתם לפעולה, למעשים, במקום חלומות. אמר ובא, בנה בידיים שלו את נמל תל אביב. זו בשבילי ציונות, זה החזון של הרצל, ממש לא כמו הפוליטיקה של היום. פעם היו אנשים, כשהם דיברו, האמנת להם, והם עשו בעיקר. אז מזל טוב למרכז הרצל ולחוזה המדינה שלנו.